אך המערך יכול יותר. הגעת על השטחים. אוויר, תענוג. בנייה, משהו. שלם חביבי, שלם. עיירות פיתוח. טוב, שלנו בשטחים. לא נשאר כסף. יש אבטלה. התקעת עיוני. נו, ראיתם את ההליקופטרים של המערך והליכוד? את המערך מנווט בשלטון, ראינו. את הליכוד מנווט בשלטון, ראינו. את שניהם יחד, ראינו גם בכינו. זוהי הרולטה האדומה של המערך. 8 מיליארד שקל שלך ושלך ברולטה האדומה של המערך. מערכת בריאות מתמוטטת. ירידה ובריחת מוחות. היית שם זין? בלי בושה. בלי בושה. בלי בושה. בלי בושה. אל תהסס, אל תתלבט, תן כולך לכוח השקל. יש לי חידה. מה ההבדל בין בני בגין לגשר הירקון? לא יודע. בני בגין לא מגיע לרמת אביו. נוער, נוער, נוער. כולם משקרים לכם. כל הנאבקים לשלטון, מכל המפלגות, הם כנופיות חתרנים, שאפתנים, קרייריסטים, על חשבון העם והקהילות. אישה ספרדיה שמנשקת ספר תורה ברטט ובדמע, יש בזה יותר חוכמה, יותר תרבות, יותר אנושיות מאשר 50 פרופסורים באוניברסיטה שמרצים לבנים שלנו שנולדנו מקופים. ועכשיו גם 6 מפלגות דתיות? מי צריך את המכה הזאת? אחי, אם אזכה להיות שר הפנים, אדאג לאחינו היושבים בגלות תימן הסובלים על הגלות המרה, ואביא אותם ארסה. המפלגות היו עוינות לתימנים, מי לא זוכר כיום מה גורו לנו בעליית מרבת הקסמים. Il peut être innocent, que dis-je, il est présumé l'être jusqu'à ce qu'il soit jugé. Mais si Louis est absous, si Louis peut être présumé innocent, que devient la révolution? המובילציות אות גימלי אגודת ישראלי רודה ומדליאנדת יזכור תכבה רומץ גם עוד כבר שביל ממהולית, ציצוצלית, פרנסה קטילית, רובי גורטות מלאך. כולם מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, מכונים לכם, מכונים לכם, מכונים לכם, שרואים לכם. לא, הם לא צעירים, הם ביחד כבר המון. היא איבדה את האור, הוא איבד את הדמיון. לפעמים במטבח דרך כוס קפה היא חושבת שהוא עדיין די יפה, הוא נזכר איך נגע בו בלילה הראשון. בעיניה זורח מבט אחר, הוא כמעט אומר לה אבל מבטר, היא עדיין חידה, הוא אולי הפתרון. ובחלום כמעט עולה הבוקר, כל כך הרבה בדידות יש בעולם וביניהם רק התקווה תאיר אותם בחושך, הם לא יודעים, הם לא ידעו אף פעם אם השער נפתח בדרך אל האושר. במקום אחר מחלקים דירה צנועה, ובחור פשוט היא הייתה כבר נשואה. לפעמים כשהוא ער וגופו דרוך, הוא שומע אותה בחדר הסמוך, היא רוצה אותו, היא במיטתה כלואה. בעיניה זורח מבט כחול, הוא רוצה לחבק אותה ולא יכול, הם קרובים כל כך במרחק של נגיעה. אז בחור
השער נפתח בדרך אל האושר בדרך אל האושר בדרך אל האושר כי אני מאמין שהשער לא סגור גם אני לא פשוט וקשה איתי לגור גם אני לפעמים לא מעז לומר ובוער מכל מה שבתוכי נשאר ובמקום לחשוף גם אני עובר על יד אבל אז בעינייך יש אור חדש וכמו בחישוב שוב אני נכבש את יודעת אותי, את קוראת אותי מיד לקנא בזמרים האלה, הם מאוד מתוחים, אבל נוכל לנחם אותם שזה מיד מגיע לסיומו, שירה. אנחנו במקום השני. במקום השני הגיע שיר שאיך נאמר עם ניחוחות של תות שדה ברמת השרון ממש. השיר שמבצע אבי טולדנו. דיינו! אבי טולדנו שהגיע רק למקום השני, ובמקום הראשון אתם ודאי מנחשים, כן כן, שירה, השיר שייצג אותנו באירוויזיון. נבל המלך הוא שירתי, דרך המלך היא לי דרכי היחידה. גבירותיי ורבותיי, השיר שלנו באירוויזיון, אסנת וישינסקי בשירה, דרך המלך. בוקר טללים ירבוני, ולפניי שלום גילי. שלום גילי, ערב טוב. אז מה קרה באירוויזיון? כל אחד שאל אותי, אתה לא מתרגש להופיע לפני 600 מיליון אנשים? אז אני אמרתי לא, כי אף פעם בחיים שלי על הבמה לא התרגשתי, ובאמת לא התרגשתי. וכנראה ששאלו את זה יותר מדי, וזה השפיע עליי כנראה, וזה מה שקרה. עכשיו, אתה מתכנן להשתתף גם באירוויזיון הקרוב?
אני לא יודע, בוא נתן הזדמנות לזמרים אחרים. איזה שיר אנחנו נשמע הערב? השיר שנשמע הערב הוא ימים יפים, שזהו גם שם התקליט. בבקשה, גילי. כשאין אדם בתחלת ושמש מטיילת מאירה חדרי נפשי אני את גולי בי העם פותח אל העולם שולח תפילותיי ושיר אישי ימים יפים תמיד אהבתי ימים יפים מהם שאהבתי את מבוניי, את תקוותיי את כוחותיי לך מוכרים שבחים אפשר לקרוא ולומר עליו. וכתוב שהפכת השנה ליוצר אישי. מה זה אומר? איפה זה כתוב? כל מקום. כן? כן. אז קודם כל יוצרת, אם כבר. קיבלנו את התקציב. אבל כן, זה לא השנה, זה בעצם תהליך שמתמשך כבר על פני כמה שנים, שהתחלתי לכתוב את השירים שלי לבד, ו... בשפת העיתונות היום זה נקרא יוצר אישי. אז איזה שיר אישי תשירי לנו לכבוד ראש השנה? אני בחרתי בשיר שהוא, כל אחד יחליט כרצונו אם השיר הוא מאוד פסימי או מאוד אופטימי. שוב, אנחנו חוזרים להתחלת השיחה שלנו. השיר הזה הוא גם אישי מאוד וגם כללי מאוד, והוא נקרא מה יהיה. חווה אלברשטיין, תודה רבה. הבמה שלך, תודה רבה. Oh,
ערב טוב. ערב טוב לצופים בבית וערב טוב לנוכחים כאן באולפן מוקד. לרגל סיום השנה ביקשנו מנציגים משתי המפלגות הגדולות לבוא אלינו לאולפן, ואיתנו כאן שלושה שרים בכירים מן הליכוד וגם שניים מראשי המערך. אתם יכולים לראות כאן באולפן את כל החמישה. אנחנו נציג אותם. ראשית את אנשי הליכוד על פי סדר הישיבה, קרוב אליי מביניהם, זהו השר משה מישה ארנס. ערב טוב לך, מר ארנס. ולידו שר המסחר והתעשייה, מר אריאל שרון. ערב טוב גם לך, מר שרון. אכן, ערב טוב לי. אם כי אני לא יכול לומר את אותו הדבר עליך, אני לא יכול לומר, אני טוב לי, לא. ואחרון בליכוד, מר דוד לוי. לא אחרון, לא אחרון! ראשון. ואם אתה כבר מוכרח, תאמר אחרון, אחרון, ראשון, מר דוד לוי הנכבד. כן, אדוני. סליחה, רבותיי, אולי כדאי שנציג גם את חברינו מן המערך. וראשית, מר יצחק נבון. כבוד שר החינוך והתרבות. מני, עזוב את הכבוד ואת הכיבודים. קרא לי בפשטות, יצחק נבון. בבקשה. סגן ראש הממשלה. כן, אדוני. והנשיא החמישי למדינת ישראל. סוגר את החבורה המכובדת הזו, שר המשטרה, מר חיים בר-לב. ערב טוב לך. ערב טוב. השאלה הראשונה, איפה מופנה... גם לך. כן, אדוני, סליחה, זמננו קצר, יש לנו סרט ארוך אחרי התוכנית. מה? סרט ארוך אחרי התוכנית. ארוך. אם כך, השאלה הבאה מופנית לאנשי הליכוד, ואני שואל אותך, מר ארנס. מקובל לראות אותך, מר ארנס, כאיש השקול בליכוד. אדם אינטליגנטי, אדם שקול, משכיל, אדם שמפעיל את המוח ולאו דווקא. אני מבקש בכלל להפסיק מיד, אני מבקש מכל עם ישראל שלא יתרשם מן החזות והצורה הקרה והאינטליגנט שלי. אני מודיע כאן אחת ולתמיד שאני פנאט גמור. אינני שקול, אינני אחראי, אני משוגע כמו כולם, רק עם מבטא אנגלוסקסי ומשקפיים. מר ארנס, מה זה היה? אני אוהב את זה לקראת ועידת חירות הבאה עלינו לטובה. אני מצטער מאוד, ידידי המלומד, אך אתה לא תוכל להכחיש שאתה פרופסור. סליחה על הביטוי, אני מקווה שאין ילדים בין הצופים בבית. ראו אותך באוניברסיטה, מתרועה עם אקדמאים, יש לך גם תואר גבוה מאוד, כך שכל ההכחשות וכל הטענות, כאילו אתה חלק אינטרדיפרנציאלי. מחירות, אין ידיעות, המצוצות מן האצבע. מה פירוש מצוצות מהאצבע? אתה לוקח אצבע טובה, מפורר אותה, שם בסיגריה, לוקח שחטה, זה נקרא אצבע טובה. מר שרון, אדוני השר, אדוני, תן לי להנחות את הדיון. בהחלט, בהחלט, אני גמרתי. תודה רבה. בקרוב נגמור גם אותם. כן, אדוני. וגם אותך. אדוני, אני יכול כעת לעבור לאנשי המערך? בבקשה, למי אתה רוצה שאני אעבור עכשיו? לך, אמר בר-לב. בבקשה. כן. אדוני, אני מבין שבמערך אתם עסוקים כעת בשיקום המפלגה? נכון, והיא הולכת ומשתקמת מיום ליום. באיזה קצב? בקצב שלי, כמובן. באיזה שלב של השיקום היא נמצאת כעת? כעת היא בבית לוינשטיין. עושה פיזיו. מני, באמת, מה השאלות הללו? המדינה נמצאת היום בפני מאבק קשה וגדול. האינטיפאדה. המאבק הרי גורל. המאבק באבטלה. לא טרונצ'ו. אני מתכוון למאבק רבין פרס. תרפיה. סליחה? הוא קטע אותי מקודם כשהייתי בתרפיה של הפיזיו. כן, סליחה אדוני, בבקשה. מה שהמפלגה זקוקה היום זה כן. פרו... גרמה. אל תלחץ. זה פרו... יקטים. לא, פרוטזה. נעבור אולי לכיוון הליכוד. זה גם מה שאנחנו עושים כל הזמן. כן, מר לוי. מר לוי, אי אפשר להתעלם מתופעת המחנות בתנועתך. למשל, איפה אתה היית רוצה לראות את מר ארנס? במחנה שמיר או במחנה שרון? במחנה אנצר. מה אתה מיוצא לי?
אדוני, אדוני. תרשה לי לא להתייחס לדבריו האחרונים של סגן ראש הממשלה, שאני אישית רואה אותו כתופעה פנומנלית. פנומנלית? מלשון פן, כן. ובמערך, מר נבון, באיזה מחנה אתה נמצא? במחנה יהודה, מנגב חומוס. וכיצד אתה? כן. מר ברלב. כן. כיצד אתה מגדיר את עצמך? אתה למעשה, אתה יונה או אתה נץ? אני צב. כן, אולי ננסה לחדד קצת את הנושא. מר שרון, אולי אתה מוכן לסכם לנו את פעולותיה של ממשלת תשמט. מה אמרת? תשמט. התשמט, התשמטית. שרון הבריון, לא לביטחון. בדיוק כמו שאמר מי שפישה. תשתוק. רבותיי. ניפגש בשביעיות. ניפגש בשמיניות. סליחה. באוניברסיטה. אני אעיף אותך מבית הספר, אם היא תצליח להגיע. אוף. מן הסתם, תהיה לנו שנה רגועה, שנה שלווה מאוד מאוד. טוביה צפיר ומני פאר מתוך חגיגות סיום הרוטציה באווירה אופטימית כזאת. יופי של איכות.